כניסה לבעלי מום. האם התורה באמת חושבת שמי שלא נראה מושלם הוא פחות טוב? האם בית המקדש הוא מועדון סגור לדוגמנים בלבד? התשובה הולכת להפתיע אתכם, כי בכלל לא קשורה לאפליה. היא קשורה לאידיאל ולשלמות ולזוגיות שלכם. בפרשת אמור כתוב שאסור על הכהן בעל מום לעבוד בבית המקדש. אשר יהיה בו מום לא יקרב. למה בעצם? האם הלב והכוונה לא חשובים יותר מהמראה החיצוני? התשובה היא שהמקדש הוא לא רק מקום של תפילה, הוא חלון ראווה לעולם מתוקן. המקדש תורש פאר והדר כי אנחנו עובדים את השם מתוך חיוניות ומתוך כוח ולא רק מתוך חולשה. יש כאן גם מסר חשוב, כי אם בעלי מום היו משרתים בקודש, היינו עלולים לחשוב שהיהדות מזלזלת בחומר ומתרכזת רק ברוח. והאיסור הזה אומר לנו, גם הגוף צריך להיות שלם. יש גם מבט לעתיד. המקדש מסמל את העתיד לבוא. בעולם יהיה מושלם, בלי חולים, בלי בעלי מום, בלי פגמים. וזה העתיד אליו אנחנו שואפים, לעתיד מושלם. אם נסתכל על זה במבט זוגי, כמו בכהונה, גם בזוגיות. השאיפה היא להיעדר מום. כן, צריך להשקיע בחיצוניות. צריך לכבד את בן בת הזוג בנראות, בהיגיינה, בטיפוח. לא להזניח את המראה החיצוני בשם היופי הפנימי. לא להיפגש רק כשקשה או כשצריך לפתור בעיות, כשיש איזשהו מום, אלא להביא רעננות, כוח וחיוך למפגש הזוגי. וגם לזכור את השאיפה לעתיד, השאיפה לאידיאל המושלם. כשאתם בונים בית שיש בו כבוד גם ליופי, גם לרוח וגם לשמחה, אתם בונים בניין עדי יד. זוגיות מושלמת שאין בה שום מום או פגם, אלא זוגיות של מקדש שמביאה שכינה ואור לעולם. שבת שלום.